אפרופו השלשות, הפועל תל אביב לא זורקת וגם לא קולעת מספיק שלשות, שש שלשות או חמש שלשות בלבד במשחקים האחרונים. רוני הראל מאחורי הגב לטיילר ביי שמניח את השתיים הראשונות שלו, מלך הסלים של הליגה. אחרי כמעט חמש דקות של כדורסל, קופר מובילים אותו ימינה, נותן למיינסי, שעבי מהפינה לשלוש, זה נכנס. שימו לב לג'קובן בראון, מאפרד אומר אני לוקח את זה לבד, מחתית אונוואקו, לא מגיע לריבאונד, שלושה לבנים, אחד הם הוא טיילר ביי שמטביע את זה. מאפרד פספס במעט את מקרי, מוצא את הור שנחסן מאחור על ידי רוני הראל, מתפרצת דרך אדם, נותן לבי, יופי של התקפה מתפרצת של נס ציונה, ובי עם עוד שתיים ויש גם עבר. אבל שלוש מההתקפות המתפרצות מסתיימות בידיים של בי, אתה יודע, עייף, לא עייף, למתפרצות, הוא רץ בשיא המהירות. אונוואקו גם הוא יודע מקו העונשין, לא ככה. ההתקפה של הפועל תל אביב. ובראון מטאטא בדרך להגנה, וטיילר ביי עוד עם עוד שתיים. וג'קובן בראון מבקש לצאת. הראל. צאת ביי, ביי עוד שתיים קלות מהטווח הזה, שאין להפועל תל אביב הגנה באזור ההוא. קופר עם חמש נקודות, שישה אסיסטים וחמישה כדורים חוזרים במחצית הראשונה. עכשיו בן משה, הולכים פנימה לביי, כמו שפתחו את המשחק עם ביי על גינת, וביי מצליח לעשות שתי נקודות. רק הוא צריך להיזהר, יש לו שלוש עבירות. רוני הראל בצד השני, לוקח את מקרי פנימה לרז אדם, עוד חסימה ביינסי, עכשיו לביי, וביי עוצר את הריצה הזו של הפועל תל אביב. מנפורד מחליק, זהו ג'קובן בראון. מחזיר את זה להורד, נחסם על ידי ביוקנן, פעם שנייה כבר שהורד נחסם מתחת לסל. קופר נותן את זה לביי, כדור ענק של די-ג'יי קופר. כמעט עוד איבוד כדור של די-ג'יי קופר. הרכב נמוך של נס ציונה עכשיו. ביוקנן מוריד את זה לביי, ביי מניח עוד שתיים, מגיע ל-22, עובר את הממוצע העונתי שלו.